שימו לב, אחרי שנתנו פה את הכתובת, נכנס לנו לדבר הזה, הולכים לפלנט, פה רושמים נגיד נועם 1, פסוורד נועם 1, עוד פעם את הפסוורד נועם 1. אפשר לראות פה מה עשינו, איך נקרא ליחידה, קירור 1. עושים סייב, עכשיו אנחנו צריכים להיכנס נועם 1, נועם 1, לוגין, נכנס לנו, שימו לב שצריך לשמור את זה. עכשיו אנחנו פה בעצם עושים סקן, אנחנו בעצם עושים סקן, נגיד אנחנו מוצאים את פולק W, פולק גסט, 1, 2, 2, 3, 4, 4, קונקט, בעצם זה נותן לנו כתובת שיהיה לבקר הזה ברשת.